שלום. שתי פרשיות מאוד מאוד יסודיות יש בפרשות השבוע שקראנו שבוע שעבר והשבוע. פרשת שמע ופרשת ויים שמוע. הפרשות הללו אנחנו מוצאים אותן על כל פתח של בית יהודי במזוזה, בתפילין. ופרשת שמע היא הפרשה שבעצם אנשים אמרו אותה ממש בדקות חייהם האחרונות, הקריאה שמע ישראל השם אלוקינו כן השם אחד. יש דמיון גדול בין פרשת שמע לבין פרשת עם שמוע. מצד שני, יש כמה וכמה הבדלים. ההבדל הראשון והבסיסי הוא ששמע זה איזושהי קריאה בלי תנאי. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך. אין פה תנאי. אין פה תנאי אם ככה ואם לא ככה, אלא יש לנו איזושהי השתעבדות מוחלטת של האדם לבוראו. <coughs> ההשתעבדות הזאת היא לא תלויה באיזשהו מתן של הקדוש ברוך הוא לאדם בעקבות מעשה כזה או אחר, או חס וחלילה אולי אפילו עונש של הקדוש ברוך הוא לאדם. אלא השתעבדות גמורה בעצם טוטאלית של הקדוש ברוך הוא, לקדוש ברוך הוא. לעומת זאת פרשת ויהיה עם שמוע מיד מתחילה בתנאי, והיה אם שמוע תשמעו. וכאן יש לנו בעצם תנאי, אם שמוע תשמעו אז נקבל את השכר, וחס וחלילה אם לא תשמעו אז יש לנו גם את העונש. אז הפרשיות אמנם, יש הרבה מאפיינים דומים בפרשיות הללו, אבל יש גם הרבה הבדלים, והבדלים יסודיים מאוד. למשל, אחד ההבדלים היסודיים, שפרשת שמע היא נאמרה בלשון יחיד, ופרשת ויהיה עם שמוע נאמרה בלשון רבים. ההבדל הבסיסי הזה בין יחיד לרבים, הוא קשור למה שאמרתי מקודם, לטוטליות של עבודת השם כפי שהיא נשמעת בתוך פרשת שמע, לבין התנאי כפי שהוא נמצא בפרשת ויהיה עם שמוע. הטוטליות הוא פרשה של יחידים. יחידים, באמת יחידי סגולה, הם יכולים באמת להשתעבד כל-כולם לרצון הבורא, בלי איזושהי הבטחה, בלי תנאי, בלי שכר. זה, זה בעצם עבודת השם מתוך אהבה, מתוך אמונה גדולה. כפי שרבי עקיבא מעיד על עצמו, בכל אבשך ובכל נפשך ובכל מועדיך, מתי אני אזכה שאני אקיים את הפסוק הזה. זה באמת דבר שהוא קשור ליחידים. לעומת זאת, הציבור, העם, הוא זקוק לאיזשהו תמריצים. הוא היה עם שמוע, אם נשמע, ככה, אם לא נשמע, ככה. התמריצים הללו זה באמת בעצם עבודת השם מתוך יראה, שאדם אומר, אם חס וחלילה לא נעשה ככה, אז יהיה באמת א -א -א, תוצאה הפוכה. אז אם כך, באמת, שתי הפרשיות הללו, שהן פרשיות יסודיות מאוד באמונתנו, היא קשורים להבנה בין עבודת השם מתוך אהבה, לאהבת השם מתוך יראה. ושניהם ביחד מחוברים גם את היחיד, היחיד בפרשת שמע, והציבור בפרשת ויהיה עם שמוע. שבת שלום.